היי לכולם, תודה שחזרתם לעוד סרטון בערוץ המתוק שלי. אני כאן נמצאת במעבדה שלי, סליים. ראיתי ככה את הסרטונים בערוץ שלה וראיתי שהמעבדה נראית ממש כמו קונדיטוריה. אז באתי לעשות לכם כאן סרטון. אז היום אנחנו הולכים להכין סליים. מה את עושה כאן? מה קורה כאן? אני לא חשבתי שתהיה פה עכשיו. זה האולפן שלי ואני מצלמת סרטונים בו. כן, פשוט חשבתי שזה יהיה נחמד, שאני אבוא, שאני אעשה כאן סרטון של סליים אכיל כזה וזה במעבדה. אנחנו הולכות להכין סליים אכיל בצורת סטארבקס קופי, כזה, נותי לך כוס. יואו, יש לי כזה סרטון משומם בעמוד. די. זה יאכיל? זה יאכיל. סליים נוטלה עם מרשמלו. וואי, זה נראה מהמם. יואו, איזה חמודים, זה ממש כמו צ'ארמים. נכון. אנחנו מתחילים, וואו! אז עכשיו כל אחת שמה את המצרכים שלה בתוך הקערה. יש לנו כאן מרשמלו, ואנחנו הולכות להמיס אותו. אז לכאן הוספנו נוטלה, שיהיה לנו אחד כזה שוקו ואחד וניל. ואנחנו מערבבות. נו, זה מרגיש לנו קצת כמו סליים. זה פלאפי ממש, זה ממש כמו סליים פלאפי. אז אחרי שערבבנו, אנחנו מוסיפות בהדרגה אבקת סוכר. עכשיו, מה שחשוב זה לנפות את האבקת סוכר, כי תמיד יש גושים. ואנחנו רוצות שיהיה לנו ככה בלילה שהיא כיפית ונעימה, ממש כמו סליים. ואת רואה אצלי כבר, אפשר לעבור לידיים. לי לא. נראה לי. נראה לי אני צריכה לצאת אבקת סוכר. וואו, את רואה? אוי, זה מהמם. זה מתחיל קצת להיראות כמו סליים. לגמרי. זה חמים ונעים כזה, ויש לזה גם ריח פרחי. שוקולד. מה שחשוב זה לעשות את הסליים הזה בידיים נקיות, אם אתם רוצים לאכול מזה. לי, אני חשבתי שאת מלכת הסליים, הסליים, אבל את מביאה לי פה מרשמלו. גם עלייך זה נדבק? לא, שלי לא נדבק. שלי נעים לי. לא יכול להיות. ממש נעים לי. לא יכול להיות, שירן, זה לא עובד ככה. עכשיו תראי לי, הבאתי כל מיני כאלה צ'ארמים מגניבים כאלה, להוסיף. אז אני אוסיף לשלי את ה-M&M. איך את עושה בערוץ? איך את עושה בערוץ שלך, ככה? הייתי, כן, הייתי מראה לך, אבל אני נקלעתי פה לסיטואציה. רגע, עכשיו זה, תואמים את זה, רגע. איך? וואו! כן? זה ממש טעים. אני אחלץ אותך רגע. אני לא יודעת מה איתך, אבל עשית דווקא תוצאה לא רעה בכלל. כן? את חושבת? הופה. אין, זה כן סליימרי. אין, הוא ממש נעימי. זה הכל בעד. מה, הוא לא מרגיש לך כמו סליים נעימי כזה? לגמרי, לגמרי. סליים חמה, מאלה שלא מבינים בסליים חרטיטים. אני לוקחת את הכוס סטארבקס שלי, ואני שמה את הסליים נוטלה. וואי, אומייגאד. והוא ממש טעים, את חייבת לטעום. וואי, זה כמו עוגת שוקולד כזה. טעים ממש. נוסיף את הסליים שלך, שהוא בעצם הקצפת שלנו. ולסיום. לסיום. שימי קישוטים. נכון, אוקיי. וצדם! מה את אומרת לי? וואי, זה מושלם, זה מהמם. אז לי, תודה רבה שהתארחת אצלי, ותודה רבה שעזרת לי להכין את הסליים המושלם הזה והטעים הזה. אחרי שאתם צופים בסרטון הזה, אתם מוזמנים להיכנס לעמוד שלי ולצפות בסרטון שצילמנו לערוץ שלה. תודה רבה שצפיתם, ונתראה בסרטון הבא. ביי יוש!